זאת חנוכה, שזה היום האחרון של חנוכה, זה נקרא החותם האחרון. פירוש הדבר שכל מה שנגזר לנו מראש השנה עד חנוכה, הכל אפשר לחתום לטובה בזאת חנוכה. על כן מובא בספרים הקדושים שביום הזה נפתחים שערי שמיים, ותפילות עם ישראל ביום הזה מאוד מאוד חשובות ורצויות ומקובלות בשמיים, ובזאת חנוכה, שזה גילוי של אור רוחני גדול, אנחנו צריכים להתמקד בתפילה של לזכות להיות, לחזור להיות בני מלכים. דהיינו, בן מלך זה אדם שחי עם הקדוש ברוך הוא, שחי עם האמונה, שחי עם התורה. בזאת חנוכה אנחנו צריכים להתעורר, לבקש שנזכה לחזור לארמון המלוכה ולחיות כמו בני מלכים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.